היי, זה יאיר צ'סלר מלייט סטודיוס, והיום אנחנו נלמד איך אפשר לעשות את האפקט של חרבות האור, כמו שאפשר לראות בסרטון הזה. טוב, אני עורך את זה ב-Adobe After Effects גרסה CS6, ואני אשתמש בפריסט של וידאו קופיילוט שנקרא Lightsaber version 2. אפשר להשיג אותו באתר של וידאו קופיילוט www.videocopilot.net בחינם. ועכשיו, אנחנו יכולים לראות כאן שתי מדריכים בצופים שנלחמים עם מקלות. עכשיו, אנחנו לא רוצים את זה כמקלות, אנחנו רוצים את זה כחרבות אור, נכון? אז, כדי ליצור את החרב אור, מה שאנחנו נעשה זה אנחנו נלך ל-Layer, New ו-Solid, ובסוליד סטינגס נשנה את השם של הסוליד, אחר כך זה עשה לנו את זה יותר קל במהלך העבודה, ל-Red Lightsaber. עכשיו אחרי שינינו את השם, נלחץ על המלבן הזה כאן של ה-Make Comp Size, בשביל להפוך את ה-Layer הזה, שכשתכף נראה אותו, שהוא יהיה על כל המלבן של ה-Composition, בשביל טוב, זה עשה לנו את העבודה יותר קלה. עכשיו יש לנו כאן מלבן שחור שחוסם הכל. אל תדאגו, נוסיף את הפריסט של הלייטסייבר, שאם אתם לא רואים אותו, אפשר לחפש, אני יוצא מתוך נקודת הנחה שכבר התקנתם אותו על After Effects, אפשר לחפש כאן לייט, וזה הופיע, נגרור אותו למלבן השחור, או עלר כאן למטה, לא משנה, והופיע לנו מנורת נאון כחולה כזאת מרחפת באוויר, שאנחנו לא רוצים אותה, אנחנו רוצים אותה, קודם כל קראנו לזה אדום, אז בואו נשנה את זה לאדום. אחר כך אנחנו רוצים שהיא תדבק לאחד המקלות, נכון? שזה יראה יותר אמיתי. אז ככה, בכל מקרה, כאן בצד שמאל, יש לנו את כל הפרמטרים של האפקט. יש לנו כאן התחל מהרכות של החרב אור, הבוהק והאורך והגודל. עכשיו, בכל הפרמטרים האלה כאן, לא לגעת, אנחנו מתעסקים רק עם הראשון. זה לא משנה שרשום לכם פה, אם יהיה רשום Missing Saber Controls, אתם רואים שאצלי רשום את זה, וזה עדיין עובד. כמו שצריך. עכשיו, אז יש לנו את החרב אור בתוך הפריים. אנחנו רוצים עכשיו שהוא ידבק לאחד המקלות, נכון? בשביל זה אנחנו ניצור נקודת התחלה, נקודת סיום, וזה נראה גועל נפש. בשביל שזה יראה יותר טוב, אנחנו צריכים לעשות את זה ככה. קודם כל, חרב אור לא נראית אמיתית, מכיוון שאם אנחנו נזיז את הסרט אחורה, אני לקחתי את זה בכוונה לנקודת סיום, תכף אני אסביר למה, זה יישאר במקום. עכשיו, בשביל זה אנחנו צריכים לעשות אנימציה. בשביל זה נלך ל-Start וה-End Position, לנקודות ההתחלה והסוף, ואני נלחץ כאן על השעון. ועכשיו, כמו כל שיטה אחרת שבטח ראיתם ביוטיוב, ואמרתם, זה ארוך מדי, בואו נעשה שיטה אחרת, כן, צריך לעבור פריים או אחת ל3 או 4 פריימים, זה לא משנה כמה פריימים, תלוי בתנועה, אם יותר גדול אז פחות פריימים, אם יותר קטן פחות פריימים, אם יותר גדול יותר פריימים, אבל זאת הדרך, צריך לעשות את זה פריים פחות או יותר, אלא אם כן יש לכם מושן טראקינג ונעשה לזה הסבר בהמשך, לא כיום, לא עכשיו. בכל מקרה אנחנו ניקח כמה פריימים אחורה, ונציב לזה נקודה חדשה. עכשיו, חשוב מאוד שכשאנחנו עושים את הלייר של החרב אור, שנגדיל אותו קצת, נגיד ל100.5%, מכיוון שכמו שראיתם מקודם, כשקירבנו את הקצה של החרב אור לקצה של הפריים, הוא לא הגיע לקצה של הפריים, הוא עצר קצת לפני כן. אנחנו רוצים שהוא יעבור אותו אם אנחנו צריכים. לכן נגדיל אותו ל100.5, והבעיה נפתרה. עכשיו, כמו שאתם שמים לב, החרב אור זזה, אבל אין לזה את הטשטוש של החרב אור כמו שראינו בסרטון. איך יוצרים את זה? פשוט מאוד. כאן יש את העיגול הזה, שהוא בעצם מה שהוא עושה, הוא יוצר אשליה לכל אובייקט שנע מהר בתוך הסצנה, וגורם לו לראות כאילו זז מהר. כשדברים זזים מהר בעין, אז נוצרת אשליה של טשטוש מאחורה, נכון? אז נלחץ על זה, ואם אין לכם פה את הסימנים האלה, תלחצו על הלחצן כאן למטה, ותלחצו מתחת לכדור בשביל להפעיל את הפרמטר הזה לחרב אור, וכמו שאתם שמים לב, זה אוטומטית עשה את זה. אבל החרב אור עדיין לא נראית אמיתית, נכון?
אז נלחץ בחזרה, ונשנה את המוד, את התצורה של החרב אור, מנורמל לסקרין. עכשיו אתם כמעט לא תוכלו לראות את זה, בגלל שזה בצבע בהיר, אבל אם אני אעלה את זה למעלה נגיד, אתם רואים שזה נראה הרבה יותר טוב וכמו שצריך. עכשיו כל מה שצריך לעשות, זה פשוט לעבור, כמו שאמרתי מקודם, כמה פריימים, כל פריים לעשות לזה אנימציה מחדש, ואני ממליץ בזמן שעובדים, להוריד את הגלו, להשאיר את המוד כאן על סקרין, אבל להוריד את הגלו כדי שתוכלו לראות מה אתם עושים מתחת. ואם אתם צריכים לשחק עם זה קצת, אז יש לכם פה לשנות את הגודל של החרב אור, את הפרספקטיב, כמה זה יחסית קרוב למצלמה, האם זה נשלף לגמרי, כמו שאתם זוכרים בסרטי סטאר וורס, יש את הקטע שזה נשלף מהנדן של זה, כן, ככה קוראים לזה, נדן, וכמות הבוהק. בכל מקרה, עכשיו רק צריך לעבור ולעשות לזה אנימציה, ואני אעצור עכשיו ואני אחזור כשאני אסיים לעשות את האנימציה. אוקיי, אז כמו שאתם שמים לב, אני כבר סיימתי לערוך את זה, וכמו שאתם רואים גם עשיתי לבן אדם השני חרב אור. בכל מקרה, טיפ ששכחתי להזכיר, הוא שבזמן שעובדים, עדיף לעבור מהסוף להתחלה. בדרך כלל אתם עושים את זה מההתחלה לסוף, עדיף את זה מהסוף להתחלה, מכיוון שכשאתם תלכו מהסוף להתחלה, אתם תוכלו לראות את הטשטוש מפריעים הקודמים שהיו כשערכתם. כשאתם תלכו מההתחלה לסוף, אתם לא תראו את זה, מכיוון שזה עוד לא נוצר. קצת סובך להסביר את זה, אם לא הבנתם, נסו ותראו שצדקתי. בכל מקרה, אז זאת התוצאה שקיבלנו. עכשיו, אני מזכיר, בסוף העריכה, מה שעשינו היה בעריכה להוריד את הבוהק של זה, כדי שנוכל לראות מה קורה למטה, נכון? אז לוחצים על זה שוב, ובום, יש בוהק. ועשיתי את אותו דבר גם למקל השני, ונוצרו לנו שני חרבות אור. עכשיו, זה כמעט גמור, זה עוד לא גמור לגמרי, יש עוד כמה פרטים קטנים לטפל בהם, ובהם נטפל בחלק הבא. אז אני מקווה שלמדתם, נהניתם, תעשו עם זה דברים שימושיים, ונתראה בחלק הבא.